יש אתרוג שהוא פסול מבריאתו, הגמרא מעונה בזה אתרוג שהוא עגול, או שגידל אותו בדפוס, זאת אומרת שמסביב לפרי שמו איזשהו מין קופסה, והוא, האתרוג קיבל את הצורה של הקופסה, או אתרוג תיום, זה אתרוג ששני אתרוגים מחוברים תאומים ביחד, או אתרוג שהוא ירוק כבוסר, כן? או אתרוג שהוא קטן מביצה. עכשיו, באופן כללי, הפסולים האלה, אנחנו כמעט ולא נתקלים בהם כשאנחנו הולכים לבדוק אתרוגים, כי המגדלים או מי שמוכר כבר זורק אותם לפני כן, כי יודעים שהם לא ראויים. להוציא אתרוג שהוא ירוק כבוסר, שאותו פשוט מבחילים. אם הוא הגיע כבר לגודל שהוא גדול יותר מביצה, אז מבחילים אותו. רק צריכים לזכור שיש דבר כזה שאתרוגים חודש בערך לפני הקטיף, ממש, זאת אומרת, לפני סוכות, נותנים להם כמות מים גדולה. וזה נקרא אתרוג מים. אתרוג מים, גם אם הגודל שלו הוא כבר יותר גדול מביצה, הוא יצטמק אחר כך. ולכן, אתרוג כזה מלכתחילה עדיף לא לקחת, אף על פי שהוא יפה והוא נקי וכל מיני דברים כאלה. בכל זאת, אנחנו לא מעדיפים לא להשתמש בו. המבנה היפה של אתרוג זה בדרך כלל המבנה הזה, כן? ויש מעדיפים דווקא אתרוג עם גרטל, מה שקוראים, כלומר אתרוג שיש כאן תופעה ביולוגית שגורמת להצרה למעין מותן של האתרוג. משהו צריך לבדוק, דבר ראשון שאתרוג שלם. כן? כלומר ששלם, הכוונה שלי זה שאין בו שום חיסרון בשום דבר. אתרוג שהוא חסר זאת אומרת שיש בו נקב. הנקב יכול להיווצר בכל מיני צורות, יכול להיווצר סתם נקב כזה, ואז קשה מאוד להבחין בו, כן? קשה מאוד להבחין בנקב כזה, או שיכול להיות על ידי עקיצה של זבוב שתולעת הולכת בפנים, וגם כן, אנחנו קשה להבחין בזה, וזה צריכים קצת ידע להכיר את הדברים לפניכם. בנקודה הזאת, כן, יש כאן חור מקוץ של אתרוג. כן, הקוץ ניקב, ואחר כך הוא עשה שריטה לאורך כל הזה. כאן חיסרון כזה הוא ודאי פוסל, וצריכים אתרוג כזה לא לקחת. כאן רואים ממש חיסרון חסר בבשר של האתרוג. כן, בנקודה הזאת, איפה שאני מצביע עם האצבע, חסר בבשר של האתרוג. כיוון שלא עלה פה שום קרום על זה, אז זה ודאי פוסל. פה, זאת למשל שריטה שנובעת מקוץ. לפי רוב הדעות, זה אף על פי שבעצם חסר פה, כיוון שעלה כאן קרום על זה, אז זה נחשב כבריאתו, ולכן זה לא פוסל. פצעים כאלה, הם, כן, מכות כאלה שהם מכות של הקוצים, הם לטלח. הם לא פוסלים, הם לא, גם לא מייפים את האתרוג, אבל לא פוסלים אותו. כן? העוקץ זה החלק שבו הוא מחובר לעץ. כן? אם כל הגומה שמתחת יצאה, אז האתרוג הוא פסול. אבל אם העוקץ רק חלקו נחתך, כן, והגומה עדיין פחות או יותר מחוסה, או אפילו חלקה מחוסה, אז האתרוג הוא כשר. יש עוד פסול שאנחנו קוראים לו שינוי מראה. שינוי מראה זה בעצם צבע שהוא לא מתאים, הוא לא מגוף האתרוג. צבע כזה זה למשל השחור הזה, כן, שחור מאוד או לבן מאוד. חלק מהדברים השחורים האלה הם
יורדים עם תנועה קלה או משהו כזה, ואז הם בעצם, ברגע שהורדנו אותם ולא פצענו את האתרוג, אז זה לא בעיה. אם יש שחור כזה באזור אחד, באזור אחד זה עדיין לא פוסל את האתרוג. אם זה בשניים או שלושה מקומות, או ברוב שטחו של האתרוג, אז זה פוסל את האתרוג, כי שינוי מראה פוסל את האתרוג בשניים או שלושה מקומות, או ברוב האתרוג. זה אתרוג קיבל מכה, והחום הזה משהו יפריש אחר כך. מכות כאלה הם מכות שלפי חלק גדול מהדעות הן לא פוסלות, אבל זה לא יפה, ולכן בחלק של החותם שעוד מעט נדבר עליו, אז גם כן לא עדיף שלא יהיו מכות כאלה. הצבע הזה הוא כבר שינוי מראה, כלומר, אמנם זה נובע ממכה של האתרוג, אבל זה נראה שזה שינוי מראה בגלל שזה התאפש פה או משהו כזה. יש את הבליטה הזאת, יש פסול שנקרא חזזית. לא יודעים בדיוק למה מתכוונת הגמרא. אומרים שזה מעין בועות גבוהות מעל גב האתרוג, יותר גבוהות מהאתרוג עצמו. פה במקרה הזה אז רואים שהחלק הזה הוא בעצם מתוך גוף האתרוג, לכן זה לא יכול להיות שהוא חזזית, כי חזזית זה משהו שגדל אחר כך על גבי האתרוג, זה מין הבעבועות. ובכל זאת, כן, כיוון שיש לו גם צבע אחר, אז צריך לא לקחת אתרוג כזה. נעבור עכשיו לחותם. החותם זה המקום שממנו האתרוג משפע, מתחיל להיות משופע כלפי הקצה שלו, כלפי השושנה או הקצה העליון של האתרוג. החותם, אנחנו שואפים שהוא יהיה כמה שיותר נקי, כן? כלומר, שינוי מראה או חזזית פוסלים בחותם גם, כן, גם אם אין פה רוב או אין פה או לא בשניים או שלושה מקומות. פה יש נקודה מתחת לפיתם, כן? הנקודה הזאת, או החום הזה, בעצם זה לא צריך לפסול, כן? הוא לא פוסל מפני שהוא מטבעו של האתרוג. זה חלק מהאתרוג שיש שם, הרבה פעמים יש שם נקודות חומות קטנטנות, כן? הן לא פוסלות. הפיתם הוא בעצם האלי של הפרח. יש אתרוגים שהוא נושר מהתחלה, כן? הוא נושר לגמרי, נושר בצורה הזאת, כן? אין לו פיתם. אתרוג כזה הוא קשר למאדרים, אף על פי שאין לו בכלל פיתם. אין לו מקל ואין לו שושנה. לעומת זאת, יש אתרוגים שהשושנה נפלה, כן? יש אתרוג שיש לו, רואים את השושנה עם המקל שנושא אותה, ויש מצב של המקל שנשאר המקל והשושנה היא נפלה. עכשיו, זה לא נפל כתוצאה מפעולה של אדם, אלא בדרך כלל זה יובש או מכה קטנה שגרמה לו ליפול. אתרוג כזה הוא אתרוג כשר, כן? אתרוג גם אם אין לו את השושנה. אם הפיתם נחרט בכוונה או משהו, או איזושהי סיבה, חתכו אותו עד לגוף האתרוג, זה פסול, כן? אבל אם הוא נשאר עם המקל עדיין בולט, אז האתרוג הזה הוא כשר. יש גם שמקפידים על כך שהעוקץ יהיה שוקע. שוקע בתוך הפרי, כן, כמו המצב הזה, או כמו המצב הזה, כן, זה בולט מדי, כמו המצב הזה שזה, וכמה שהאתרוג יותר נקי, והמבנה שלו הוא פחות או יותר המבנה הזה, כן, שמעובה באמצע ואחר כך יורד, זה המבנה היפה של אתרוג שאנשים אוהבים אותו.